מי שמצלם אותנו, עכשיו הוא יצלם אותי, שאני מדברת אליכם, שעכשיו הוא יצלם שאיך הוא מצליח, אני אצלם אותו, איך הוא מצליח לקלוע לפה, פה, פה ופה. ושיהיה לנו בהצלחה, ננסה בלי פשלות, וסבבה, ביי. יוטיוב עכשיו נראה את הפשלות שלנו באמצע שהוא התכונן מתחילה שהוא קיבל את זה. מנקה וציפי. ציפי ומנקה. אז יוטיוב, הנה סיימנו את הסרטון ובהצלחה לנו כשנגיע ל1,000 לייקים נעשה ספיישל של חזרה לבית ספר. ביי ביי.